Ashley Amim, Shani Ohev Kol Davar, Kol Davar Megid Mergesh Oti, V'yesh Yamim Sheshum Davar Lo Motza Chen Be'enai. Baafen Klali, Kol Oman Bocher Et HaKahal Shelo, Lemi Ata Poneh. שואלים אותי לפעמים, למה אני באתי לארץ? זו שאלה אחת. שאלה אחרת, למה עזבתי ארצות הברית וניו יורק, איפה שלמדתי אומנות? הייתה לי תחושה, כמובן, שאני אין לי משהו להגיד לקהל שם. לא הייתה לי תחושה שהיה לי משהו להוסיף. אם אתה תמשיך להיות אומן פעיל, אתה חייב להשקיע באנרגיות שיש לך, לרוב היא בעבודה של עצמך. סטודיו, נגיד, הסדנה זה סוג של בית. לפעמים אני חושב על זה כמו זה חדר המשחקים, שזה איזו זכות שלעת זקנה יש לי מקום שאני יכול לעשות בו מה שבא לי. קודם כל אני יושב פה ואולי נרדם קצת. בדרך כלל אני שם מוזיקה. כמובן יש ציורים מסביב ומתישהו ביום אני נוגע בהם. פעם הייתי ממש עובד יותר קשה. עכשיו יש לי תחושה שיש לי זמן, ואני נגיד, אפשר להגיד, אני בונה את הציורים שלי ממש איתי, לפעמים ג'סטה אחת ליום. אני לא עושה אומנות בשביל לחשוף את עצמי. אני עושה אומנות בשביל לעשות אומנות. אני עושה ציור, לא משנה איזה מין ציור ומה אני עושה, אין אלא לבטא את עצמך. אתה העדשה שדרכה הכל עובר. תמיד יש ביטוי עצמי, אלא אם עשית משהו לחסום את זה. אז עשיית האומנות היא לא במקום לאנשים שיש להם חרדה מחשיפה עצמית. באופן יחסי, אני ואומנים אחרים מאוד פחות פוחדים מחשיפה עצמית. יש לי משחק מקדים בשביל ליצור איזה, אפשר להגיד, שדה פורה. אני מחפש מצד של עצמי איזו תגובה פיזית. שאני מרגיש משהו פיזי מהעבודה שאני עובד עליהם. אפשר לטפל בכל גוף, בן אדם, דרך העיניים, שזה סך הכל האמונה של האומן החזותי. ומה הן העיניים? טוב, יש את הפתגם, the eyes are the window to the soul, העיניים הן החלונות לנפש. אם יש דבר אחד שמאחד כל סוג של ציור, זה שאתה יוצר תחושה של אור וצל ושל חלל מדומה. ובמיוחד התחושה של חלל, יש לזה השפעה פיזית על המתבונן. שאלו אותי לפעמים, אז מה הקשר בין האומנות שלך והמוזיקה? והתשובה זה אותו בן אדם. המילים של שיר מאוד חשובות לי.
אז השירים שאני מביא לרוב הם מהרפרטואר של הקונטרי. הדברים שאני גדלתי איתם, אפילו אני עדיין לומד שירים. אנחנו חתרנו תמיד לאיזה מעמד או אפילו עמדה שאנחנו לא עושים פרפורמנס, אנחנו עושים מוזיקה. אני מגדיר את זה כמו כאילו שיחה. כל אחד מביא מה שיש לו. בשבילי, התנועה הכי מעניינת זה הילינג. אני מחפש בצעירים שלי תחושה פיזית שאני מרגיש זה משהו בריא, משהו משלים. זה מה שמעניין אותי, הכי מעניין אותי. ברור שיש עבודות שאני אוהב יותר מעבודות אחרות. אני לא חושב שיש לי עבודות שאני שונא אותן. היה פה יום אחד מבקר אומנות ישראלי, שהוא אמר לי, פסח, אתה לא מפחד לעשות מכוער. והנה, אני תמיד מנסה לעשות יפה. אני השקעתי מאמץ להכיר אומנות ישראלית. אני מאמין בציור ישראלי. שיש איזו תחושה שציור, יש דבר כזה, ציור ישראלי, ואתה מאמין בדרך הזאת.